טוק שואו, תוכנית האירוח לילדים ונוער, בהנחיית מיטל ונעלי הפלא. שלום לכם הצופים בבית, ברוכים הבאים לתוכנית האירוח של מיטל ונעלי הפלא. היי שמאלה. היי מיטל. היי ימינה. היי מיטל. תקשיבו, הולכת להיות לנו תוכנית מדהימה. אנחנו נארח היום משפחה מיוחדת במינה, משפחת רוקה. שימו לב, האמא היא די-ג'אית, האבא הוא בכלל מאמן כושר, והילדה המאממת הזאת, פגשתי אותה במופע בפורים, היא התחפשה למיטל, היא כל היום רוקדת, שרה והולכת בעקבות ההורים המדהימים שלה. אז חברים, קבלו את משפחת רוקה! בבקשה! היוש! בגלל הקורונה אנחנו נזהרים. אז ברוכות הבאות, רבית ואליאל, בואו תשבו כאן באולפן שלנו. משפחת רוקה! רבית הדיג'י! קודם כל, אני ממש מודה לכן שהגעתן לאולפן שלנו כאן להתארח אצלנו בתוכנית, ורציתי ככה לספר גם לילדים בבית, גם לנעלי הפלא שלי. קודם כל, את רבית שלנו, אנחנו מכירים, אני מכירה מהבת מצווה שלי, שימו לב, היא הייתה רקדנית אצלי בבת מצווה, ואני רוצה שתספרי לקהל בבית איך התגלגלת והפך להיות דיג'ית, חברים. אז אחרי שכבר רקדתי מעל עשור באירועים, נסענו לחול והגעתי למסקנה שכדאי להתקדם ורצוי להתקדם. והגעתי לישראל, למדתי את כל מה שצריך. כמובן אחרי עשור באירועים, אז אתה כבר יודע איזה BPM, מורמי וכולי, שזה בשפה יותר עכשווית. ואני אוהבת את המקצוע הזה, אני אוהבת את הילדים שאני עושה להם בת מצוות ובר מצוות, אני אוהבת את החתנים והקלות שלי, אני חיה בשבילם. איזה כיף, איזה כיף. האמת שהיא נקראת המשוגעת, אנחנו קוראים לה, כי היא פשוט כל הזמן קופצת, מקפיצה, ובאמת היא עושה כל כך שמח באירועים שהקהל פה מטורף עליה. אז זה כיף לא נורמלי. וליאל, מה, התחפשת למיטל? כן. אז את מכירה את הריקוד אני מיטל? כן. אז בוא נראה לילדים בבית, מוכנה? 3, 4, ו... אני מיטל, נעשה פה קרנבל, אז בואו לרקוד כי על הזמן חבל. נעלי הפלא, מה אתן אומרות על ליאל שלנו? איזה מהממת. האמת, יש לי רעיון, ליאל. אולי תופיעי כאן אחר כך לילדים בבית, את רוצה? כן. כן? יש לי רעיון יותר טוב אפילו. רבית, את בתור די-ג'אית, אולי תנגני לנו את השיר של מיטל והיא תרקוד? מהמם. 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 איזה יופי. אז רגע, עכשיו בתקופת הקורונה הלא פשוטה שלנו, איך אתן מתמודדות עם זה? הרי לכם ביטלו כל כך הרבה חתונות, בר מצוות, מה אתן, איך אתן מעבירות את הזמן בינתיים? אני רואה יוטיוב וכל מיני דברים, ואני רואה את הקייטנה של מיטל ונעלי הפלא. הקייטנה החדשה שלנו, שמעתן ימינה ושמאלה, אתן שמעתן על קייטנת קורונה שאני עשיתי? ברור. מי לא שמע על הקייטנה שלך? נכון, ברור. אז אנחנו באמת עושות כל יום קייטנה לילדים עם כל מיני פעילויות, הישרדות, יום בלונים, יום פיראטים, יום גיבורים. איזה יום את הכי אהבת? את ההישרדות. את ההישרדות? עשיתן משימות קצת, מה שלימדתי? אתמול בדשא. כן, מדלי. רצנו. איזה כיף. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתן. נעלי הפלא, שימו לב, יש לנו הפתעה כאן היום לילדים, וגם לכן בעצם. אתן מוכנות להפתעה? כן, ברור. שימו לב, בגלל שרביתי די-ג'אית, רוקה די-ג'אית, שימו לב, היא הולכת לעשות כאן הופעה אצלנו פה באולפן. היא הביאה את העמדה שלה, היא הולכת להרקיד גם אותי, גם את נעלי הפלא. נעלי הפלא, אתן גם ככה רקדניות, נכון? בטח, בוודאי. אז אנחנו הולכים להשתולל כאן באולפן, יחד איתכם בבית, אתם בבית צריכים לרקוד איתנו. וליאל, תישארי איתי כאן, את יודעת למה? למה? את יודעת מי מגיע עכשיו? מי? אבא. אבא שלה הוא לא סתם אבא, הוא, שימו לב, רוקה ג'ים. יש לנו את רוקה די-ג'יי, אז יש לנו גם את רוקה ג'ים. ערן, אבא של ליאל המקסים, בעלה של רבית היקרה שלנו כאן, הוא מאמן כושר, ולא סתם מאמן, הוא מאמן גם מבוגרים וגם לילדים. והוא הולך לאמן אותי עכשיו. אלוהים. נעלי הפלד, אני חושבות שאני אצליח לעמוד באימון הזה? כן. טוב, אז תודה רבית. לכי תארגני לנו את העמדה, הולכת להיות מסיבה מטורפת. את נשארת איתנו. היי חברים, אנחנו כאן באולפן הסגור של טוק שואו, תוכנית האירוח של מיטל ונעלי הפלא. אז כפי שאתם יודעים, משבר הקורונה לא מאפשר לכל האורחים שלנו להגיע לאולפן הפתוח. אנחנו כאן באולפן הסגור עושים ראיונות לאנשים מאוד מעניינים. ועכשיו נעבור לאחד המרואיינים הכי מרגשים עבורי. אתם מכירים אותו מהופה-היי?
והוא גם הכותב והמביים של המון סדרות ומופעים והצגות של כוכבי הילדים, רוי בוי, מיכל הקטנה, יובל המבולבל, וגם שלי, של מיטל ונעלי הפלא. אז כן, בואו נגיד שלום לאבי דור. שלום מיטל אהובתי. תשמעי, אני יצאתי להליכה סביב הבית, כי אם אני לא אלך אני אצא מדעתי, אז אני מדבר איתך, מתראיין תוך כדי הליכה. מקורי ונחמד אני מקווה. קודם כל שיהיה לך בהצלחה גדולה עם הערוץ החדש שלך. איזה כיף לשמוע, איזה דברים יוצאים מהאנשים ברגעים לא קלים, וכל הכבוד לך, כל הכבוד לך, בהצלחה גדולה. האמת שזו פעם ראשונה שאני מראיינת מישהו תוך כדי הליכה, אבל איתך זה תמיד צריך להיות מצחיק ומיוחד, אבי. טוב, אז מה שלומך בימים האלו? שלומי, כמו שלום כל עם ישראל. נטפליקס, המקרר אצלנו מקבל חשבון חשמל בנפרד מכל הבית, אין ברירה. וזהו, והולך לישון וקם, ולא יודע אם שלישי או רביעי. שלשום עשיתי קידוש, היה יום שלישי בטעות. זה המצב אני בטוח אצל כולם. ומה לגבי הצגות ומופעים שאתה כותב ומביים? הכל נעצר עכשיו בעצם, לא? הייתי באמצע חזרות עם מיכל הקטנה על היפה והחיה. הצגה מקורית חדשה על פי הסיפור. וכמובן שעצרנו את החזרות, עצרנו הכל. אי אפשר לעשות כלום. אפשר להיות ברחובות, לראות את הרחובות הריקים או להיות בבית. חוץ מזה, באמת שאי אפשר לעשות כלום. צער גדול. ומה עם הילדים שלך? אני יודעת שהבת שלך גרה בחול. איך היא מסתדרת עם כל המשבר שם? הילדים שלי בסדר גמור. הבן שלי בצבא, חיל האוויר. עומד להשתחרר בעוד חודש וחצי. ירדן, שלומדת בחוץ לארץ, הפתיע אותי. לא סיפרה שהיא חוזרת לארץ באמצע החזרות של היפה והחיה. פתאום דפקה בדלת ונכנסה לאולם החזרות. הייתי בשוק. והיא אמרה שהוציאו אותם לחופש, ובינתיים היא בבית, ואנחנו לא יודעים מתי היא תחזור לאוניברסיטה. אבל היא בבית, וזאת חצי נחמה, וכולם ביחד. גם אשתי, אנחנו כולנו, את יודעת, מלוכדים, אין ברירה. זהו. וואו, איזו הפתעה מרגשת, כל הכבוד לה, את אלופה. טוב, אבי, אני ממש מודה לך, ואני רוצה שתגיד עוד איזשהו מסר אחרון לצופים בבית. אני מאחל לצופים ומאחל לך, שכמה שיותר מהר תחזרי להופיע, והצופים כמה שיותר מהר יחזרו לאולמות וימלאו ויראו הצגות, והצחוק יחזור והשמחה תחזור, ועם ישראל יחזור לשגרה. איך פתאום המילה שגרה, שהיא בימים רגילים מילה משעממת, איך היא מילה כזאת קסומה? יאללה, כל טוב, תשמרו על עצמכם. זה הכי חשוב, אל תדאגו שאני הולך בחוץ, אני 100 מטר מהבית. הנה, זה הבית שלי. אתם רואים, זה האזור של הבית שלי, ואני ממש חוזר על עצמי כמו סביבון. אני היום בערב אכתוב על עצמי נס גדול היה פה, ואני מסודר. יאללה, ביי. אז תודה רבה לאבי דור, האחד והיחיד שלנו. ועכשיו אנחנו חוזרים לאולפן הפתוח. חזרנו אליכם, ועכשיו הגיע הזמן להפתיע את הילדים. מוכנים? אנחנו הולכים להזמין לכאן את ערן, אבא של ליאל, והוא פשוט מאמן כושר. אתם הולכים לעשות איתנו אימון כושר עכשיו. נעלי הפלא מוכנות? כן! אז קבלו את ג'ים רוקה, ערן! ברוך הבא לאולפן שלנו, מיטל ונעלי הפלא, תוכנית האירוח שלנו. נעלי הפלא רוצות לשאול אותך את השאלה הראשונה, בבקשה. תגיד, ערן, יש הבדל בין אימון מבוגרים לבין אימון ילדים? ההבדל בין אימון מבוגרים לאימון ילדים זה שמבוגרים כבר גמרו לגדול, השלד שלהם כבר התפתח, השרירים התפתחו ואנחנו נמצאים במצב שמירה. כן. אצל ילדים זה עדיין לא המצב, אז אנחנו צריכים לשמור להם על השלד, צריכים לשמור להם על השרירים, והאימון הוא הרבה יותר מאתגר, הרבה יותר משחקים. חשוב מאוד לדעת לעשות את זה בצורה כזאת שהם... אתה מאמן גם את ליאל בבית? כל הזמן. כן? ואיזה כן. ילדים, איזה גילאים בדרך כלל מגיעים אליך ל... עשינו בסטודיו של ילדים בגיל 9 עד גיל 13 בערך. איזה כיף. טוב, אז ערן, אני הבטחתי לילדים בבית וגם לנעלי הפלא שלי, שאתה תעשה לנו איזה אימון קצר. בכיף, נעשה אימון. תמיד זה כיף. אתה יכול גם לאמן אותנו? אני יכול גם לאמן אתכם, בתנאי שילבשו אתכם, ילדים, על הרגליים. גדול.
הנה, לליאל כבר יש את נעלי הפלא והיא נועלת אותן. הנה, אז הם יתאמנו איתנו. אז יאללה, ילדים, אתם מוכנים? קדימה לעמוד, אנחנו עוברים לשלב האימון עם ערן. קדימה. אוקיי, חברים, אתם מוכנים? נעלי הפלא מוכנות? כן. אנחנו הולכים עכשיו לעשות כאן אימון כושר עם ערן שלנו, רוקה ג'ים. אוקיי, מוכנים? אנחנו מוכנות. אפשר להמשיך? כן. קדימה, אז ידיים קדימה, אנחנו עושים ידיים קדימה. נעבור קצת על הרגליים, ואנחנו יושבים קצת על הרגליים. וקמים, יושבים וקמים. גדול. ויושבים וקמים. ותראו, אנחנו יושבים ומחכים קצת. וואו, וואו. וקצת מזיזים את הידיים למעלה. חבר'ה, מתחיל לחרום לכם? כן, נחיל קצת הכתפיים, ולקום. לקום, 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 ליאל. ולעצור. ובואו נעשה קצת תרגילים, כאילו אנחנו עוזים ביד קדמית. נעלי הפלט, אז איתו את הסרוכים. ובואו נראה אם אנחנו יודעים לדעת לשמור על שיווי משקל. שימו רגל קדימה, ידיים קדימה, רגל פה. ואנחנו עובדים רק על הרגליים קצת. וואו, חבר'ה. רק נראה את הרגליים. אימון זה לא כמו לרקוד. ידיים, נראה כמו גוף יציב בידי. ואת הצ'ני, רגל שנייה. לא חסר. חבר'ה, אימון זה לא כמו לרקוד. תאמינו לי, זה יותר קשה. וקדימה, רגל קדימה, וקצת צעד אחד אחורה. הופה. וצעד. חבר'ה, אני מקווה שאתם עושים את זה בבית, כן? כי אנחנו פה כבר התעייפנו. בוא נראה את זה יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר. יותר מהר, ליאל. בוא נראה מי תנצח באתגר. הו-הו, התנצחת אותי, חברים! וואו, תודה רבה, ערן, תודה רבה. היא כבר מתנשפת, היא צריכה להתאמן. הוא צודק. כי לרקוד זה לא כמו להתאמן, לעשות אימונים כאלה. אז חברים, תודה רבה לרוקה ג'ים, ערן שלנו. ועכשיו מצטרפת אלינו לעמדה, מי? אמא? כן. אמא שלך? אז כן, איזה כיף. רוקה די-ג'יי מיד כאן, אחרי הפרסומות שלנו, תעשה כאן מסיבה מטורפת. אני מיטה, נעשה פה קרנבל. טוב, חברים, אנחנו חזרנו לאופן, ועכשיו יש לנו כאן מסיבה מטורפת! עם די-ג'יי רוקה, רבית על הסט, אז קבלו אותה, נעלי הפלא. קדימה, לרקוד. בואי נקמוד. גם השמש רוקדת